טוב, אנחנו בעזרת השם מתחילים או בשבועיים או אולי שלושה. במובן מסוים גם מה שנלמד אחרי זה גם קשור קצת. מתחילים איזושהי יחידה חדשה בתוך כל הנושא הזה של שבת. דרכה גם לעסוק בפרשיות שעוד לא עסקנו בהן. בעזרת השם נראה היום ושבוע הבא בהקשר שלנו גם מתוך התורה, גם מתוך הנביאים, גם מתוך הכתובים. פרשיות שאפשר לדון בהן, והנושא, היחידה בכללותה היא איסורי הוצאה, והדברים שקשורים או קרובים דומים לאיסורי הוצאה, כמו בהקשר של תחומים, יכול להיות שנראה עוד דברים דומים, ונראה אחרי זה איסורים אחרים שהם אחרים, אבל יש להם איזושהי זיקה למה שנדבר בפעמים הללו. באמת הנושא של הוצאה הוא נושא מאוד מאוד רחב, ואם פעם תקימו ישיבה, אז יכול להיות ששווה לארגן שלומדים הוצאה בסדר בוקר. זה טוב בישיבה שלא לומדים הוצאה בסדר בוקר. בישיבה שישנים בשבע של בלילה. כן, בסדר, יהיה, נכניס את זה. זה לא סתם שבוחרים בישיבה לא ללמוד את הסוגיות של הוצאה בסדר בוקר. סוגיות של הוצאה העיוניות הן בעיקר הסוגיות של פרק ראשון. נתייחס עוד רגע למה יש לנו חוץ מזה. אבל הסוגיות של הוצאה הן סוגיות מאוד מאוד מופשטות, עיון מאוד מופשט ודק, ולא מאוד אקטואליות. בסופו של דבר, זה הרבה מקרי קצה כאלה לא כל כך נפוצים, לא כל כך קריטיים, חייבים אם להגדיר את איסור הוצאה בצורה כזו, בצורה כזו, וסך הכל הפרטים שיש בתוך הדפים הללו הם לא מאוד אקטואליים, במיוחד בימינו שיש עירוב והכל, שזה עוד סיפור, כל הסיפור של העירוב. אבל בוא נגיד, במקום ללמוד כמה מלאכות, חודשיים של מלאכות שיכולות להיות מאוד משמעותיות לעולם היומיומי של כל אחד בשבת, אז הבחירה היא האם ללמוד הוצאה או להספיק עוד פרק של מלאכות, אם זה בסוגיות של מלאכות של פרק שביעי או של פרק הבונה, ובתוך זה הישיבה בחרה בצורה מאוד הגיונית לא ללמוד את הסוגיות של הוצאה ברוב הסבבים. אבל כדאי כן, גם אתם לומדים את הסוגיות בבקיאות, בסך הכל כדאי כן קצת להתבונן על הנושא הזה. מי שפעם יזכה ללמוד אותו בעיון, אפשר הרבה לעסוק בעיון, גם בהקשר שנתחיל לברר היום, באמת מה עניינה של מלאכת הוצאה. כי באמת מלאכת הוצאה, בכל הסוגיות שיש סביבה במסכת, ולא רק במסכת שלנו, היא אחד הפלאים של מסכת שבת. למה אחד הפלאים? אז בואו נראה פה, אני אומר, היום יהיה לנו קצת מקורות גם שונים מבחינת האופי שלהם, מה שאנחנו לומדים בדרך כלל, קצת להיכנס לנושא גם במישור ההלכתי, לא לתוך הפרטים והגדרים של מלאכת הוצאה, וקצת לראות איך הראשונים ראו את הייחודיות של המלאכה. אז קודם כל הדבר המיוחד הראשון הוא, איך מתחילה מסכת שבת? יציאות השבת. וזה מפתיע, למה זה מפתיע? איך? אז קודם כל מלאכת הוצאה היא מלאכה האחרונה באבות מלאכות, בלמתת מלאכות ברשימה בדף ה' ג' המלאכה האחרונה. נתנאל אומר, היה אפשר בכלל להתחיל את המסכת במשנה של אבות מלאכות, וזו שאלה, למה לא התחילו את המסכת במשנה של דף ה' ג'? אבל אם אנחנו כבר מקבלים את איך שרבי סידר את המסכתות, אז המסכת מסודרת בצורה מאוד הגיונית בסך הכל. מה היסוד של הסידור של המסכת, מבחינת המשניות? כרונולוגי. חוץ מהמשנה הראשונה, המסכת היא מאוד כרונולוגית. משנה השנייה בדף ת', לא יצא החיית במחתו, כל מיני דברים שאדם צריך להתארגן מראש, למשמש בבגדיו, מה יש לו בכיסים, נכון? שמה ישכח ויצא. אחרי זה המשניות הולכות ומתקדמות מבחינת הסדר של ההתכוננות של האדם לקראת שבת. פעולות שאדם צריך לעשות לפני שבת, זה הדלקת הנר, הכנת האוכל, פרק קירה, מה מותר לשעות, מה אסור לשעות, במה תומנים, במה אין תומנים. אחרי זה מתחיל כן הסדרות של המלאכות, נעצור רגע כאן, לפני, נאמר, עד פרק, נגיד, פרק במה תומנים, מסכת מאוד מסודרת מבחינה כרונולוגית. יש הרבה ספרים שמסודרים בצורה כזו כרונולוגית. המשנה הראשונה, בכל אופן, מסכת שבת, היא לכאורה לא שייכת מבחינת הסדר. וזה באמת הקושייה של התוספות הראשון במסכת. מקור מספר 1, הקשה ריבה, דיני הוצאות שבת היה לו לשנות גבי אבות מלאכות אחר פרק כלל גדול.
לקמן, דעת תם קטן, יבד מלאכת, הבאים חסר אחת, וקטן יופצה לבסוף. ואבל להתחיל, כסדר הדברים. למה יראה בערב שבת מבעוד יום, כגון לא יוצא החייד ממחתו, זו באמת המשנה השנייה, היה ראוי להתחיל בה. אחרי זה אין שורין דיו וסמנים, כל הסוגיות שם של מה מותר לעשות בערב שבת שימשיך לפעול בשבת, מה נותנים, נותנים כלים לאומן, לא נותנים, מחלוקת בית שמי, בית הלל, מה מותר לתת לנוכרי לפני שבת, מה אסור. אין צולין בשר וביצה, אחר כך במדלקין, מחירה, באמת אומנין, שהם דברים הנוהגים מחשיכה, ואחר כך, במה בהמה ובמה אישה יוצאה, דברים הנוהגים בשבת עצמו, ושוב, אבות מלאכות של שבת. זאת אומרת, גם, תוספות אומר, גם הפרקים שיש אחרי זה, פרקים חמישי-שישי, שעוסקים בענייני הוצאה, הם כן נמצאים במקום שלהם, כי הם קשורים כבר לבן אדם מתלבש, מתארגן, איך מותר לו, עם איזה כלים מותר לו לצאת החוצה. אז זה לא המלאכות בשבת, מה קרה? עברת את המחיצות של הוצאה, מחוץ לרשות היחיד. זה יכולים אבל לסגור פה את המחיצות, לא? אי אפשר לסגור? זה בנוי? אז זו השאלה שמעלה התוספות. בסדר? מה התשובה של תוספות? כבר נגיע. בואו נמשיך, נקרא רגע את התוספות, אחרי זה נוסיף על משהו. מה התשובה של תוספות? עונה תוספות שלוש תשובות. תרץ, דהוצאה חביבה לילי קדומי. היה עניין להתחיל במשנה הזו. משום דה במשנה זו שמינן כמה דברים, הוצאה והכנסה דה עני ועשיר ודה באינן עקירה והנחה ושניים שעשו הפטורים וידו של אדם חשובה לו כדלת על דלת וידו של אדם אינה לא כרשות היחיד ולא כרשות הרבים. בקיצור, הגמרא מייסדת הרבה יסודות של מלאכת הוצאה מתוך המשנה הזו, אז היה חביב לתנה, היה לתנה איזה עניין להתחיל במשנה הזו כי יש בה הרבה יסודות. טוב, זה לא כל כך חלק העניין הזה, זה בסך הכל עניינים צדדיים בתוך מלאכת הוצאה. השאלה היא למה להתחיל בכלל במלאכת הוצאה, לא רק למה להתחיל במשנה הזו. אבל זו התשובה הראשונה של תוספות. ורבן אותם מפרש, זה דבר ההווה רגיל השס לשנות תחילה. רבן אותם אומר למה התחיל במלאכת הוצאה, כי זה דבר ההווה. אז זו כבר תשובה יותר מעניינת, למה באמת מלאכת הוצאה זה דבר ההווה. מה? כל הזמן מוציאים ומכניסים. יפה, זאת אומרת, באמת רואים שלמרות שהיום אולי מלאכת הוצאה, מלאכת הוצאה היא אחת המלאכות שיותר רחוקות מהעולם שלנו ביום יום, כנראה שבעבר זה לא היה ככה, והראיה לדבר זה לא רק שהמשנה פותחת במשנה של הוצאה, אלא רואים כמה יש פירוט במשניות ובגמרות סביב העניין של מלאכת הוצאה. זה לא רק המיקום של מלאכת הוצאה המפתיע, הפירוט והעיסוק שיש סביב מלאכת הוצאה הוא לא פרופורציונלי לשום נושא אחר במסכת שבת. אין נושא שיש עליו במשניות יותר מאשר מלאכת הוצאה. במובן מסוים אפשר לומר שמלאכת הוצאה יש בה יותר מאשר כל שאר הנושאים יחד. כי לא רק שכמה פרקים בשבת עוסקים בהוצאה, חמישה פרקים. אין, ראשון, רביעי, חמישי, שישי, שמיני, מסוף שביעי בעצם, אמצע שביעי, שמיני, תשיעי, עשירי, ולא זאת מסכת שלמה שעוסקת בענייני הוצאה. וכל ה... נספחים לענייני הוצאה, מדרבנן, מדאורייתא, מסכת עירובין. אז מסכת הוצאה תופסת המון המון המון, ורואים גם את ההתפרטות, העומס של הפרטים שהמשניות עוסקות כל כך בהרחבה, בכל דבר, ומה השיעור של זה, ומה השיעור של זה, ומה ככה, ומה ככה. זה ממש חומר אינסופי, שבאמת גם קשה ללמוד אותו. עוד דף, עוד דף, עוד דף, הרבה הרבה פרטים, הרבה פרטים של חפצים, דברים מעשיים, שמאוד גם רחוקים מבחינה ריאלית מהעולם שלנו. אז זה דבר ההווה. אז דבר ההווה, אומר רבנו תם, רגיל השס לשנות תחילה. ועוד מפרש רבנו תם, הוצאה הוא צריך לשנות תפי, משום דמלאכה גרועה היא כמו שהפרש. אז זה לשון שמופיעה בכמה הראשונים, אנחנו נתעכב עליה וננסה להבין גם מה המשמעות שלה, למה הוצאה היא מלאכה גרועה, נראה שיש פה כמה כיוונים בראשונים, שלאו דווקא סותרים אחד את השני, ולעניין הזה שמלאכה זה הוצאה גרועה יש השלכות הלכתיות, וכמובן שהמטרה שלנו היא לברר בסופו של דבר, יש פה פער מאוד גדול, אתה אומר פה הוצאה מלאכה גרועה, כבר נברר למה, אבל דווקא בגלל זה היא ראשונה, מפתיע, דווקא בגלל זה היא ראשונה, ולמרות שהיא מלאכה גרועה, היא תופסת נפח כל כך גדול במסכת שבת, למרות שאולי המלאכה הכי צדדית, הכי זניחה,
אולי לא לחינם היא המלאכה האחרונה ברשימה של, במי שסידר את הרשימה של כלל גדול, אבל במובן מסוים, למרות שהיא האחרונה, למרות שהיא גרועה, דווקא בגלל זה היא ראשונה. האם זה רק בגלל ש... זו מלאכה כל כך גרועה, אז היה צריך לחדש שגם זה מלאכה, אז היה חשוב לשים אותה בהתחלה, ככה אפשר להבין פה את התוספות, או שאפשר לראות שדווקא מגריעותה של המלאכה אנחנו יכולים ללמוד על דבר מאוד מהותי שיש דווקא. כאילו קצת סותר את התשובה הקודמת. למה, התשובה הקודמת או הקודמת קודמת? לא, התשובה השנייה. שזה דבר ההווה. זה סותר, זה מפתיע. אתה הכי פחות מתעסק בו, אז בגלל ששמתי אותו ראשון. זה לא בגלל שאתה פחות מתעסק בו, בגלל שזה מלאכה גרועה. אני אומר שזה באמת מפתיע שדווקא המלאכה שנראה עכשיו שיש כמה וכמה מתייחסויות לה בראשונים שהיא מלאכה גרועה, דווקא היא מלאכה שתופסת אותנו ככה בנפח ועיסוק במסכת שבת. מה? לא, זה לא עונה על השאלה, אני מעצים את השאלה. יהיו בהתחלה, כן. אז יכול להיות, טוב, זה בהחלט שאלה. למה כבר לא סידרו את כל העניין של הוצאה ביחד? אבל אתה צריך להגיד, מה זה מלאכה גרועה? נכון, נכון, התוספות אומר לנו כמו שאפרש. ובתוספות הבא הוא יסביר מה זה מלאכה גרועה, ויש פה כמה כיוונים בראשונים, שהם קרובים אחד לשני. אז התוספות הבא במסכת, התוספות שאל שאלה כבר על המשנה עצמה, המשנה הראשונה במסכת שבת, לא רק על המיקום שלה, מה היא בכלל עושה כאן, אלא על התוכן של המשנה. תימה לריה, מה היא צריך למית נטרתי? דעני ודבעל הבית. וכן בראש שבועות, אני מפרש בגמרא שתיים, דעני ודבעל הבית. מה שייך לקרוא אותו שתיים? מה לעני, מה לעשיר? בטוח שכל מי שלמד את העמוד הראשון במסכת, עם כל הרשימה הארוכים שמסבירים בדיוק מה התחדש בכל בבא, והגמרא עם ההכנסה וההוצאה, ואיך בדיוק מסדרים, את השתיים שאין ארבע, זה כמעט מלאה. מה כל העיסוק הזה, איך בדיוק, מה בדיוק התנה התכוון בכל שלב פה במשנה, מה זה כזה משנה? תכלס, מוציאים, רשות היחיד, רשות הרבים, מה כל הסיפור עם העני והעשיר, מה כל הציור המורכב הזה? וזו באמת שאלה רחבה שאנחנו לא נחזור לעסוק בה בצורה רצינית. בסופו של דבר, כן, מה התוכן של העני והעשיר? מי שרוצה לחפש, יש כל מיני מאמרים שנכתבו על זה, לנסות למצוא את המשמעות, למה החז"ל סגננו את הדברים דווקא בסגנון הזה. אולי שבוע הבא, כן, אם נספיק קצת נתייחס לזה. בכל אופן, אומר תוספות, ונראה לרי, להשמועינן, די צריך להשמועינן, משום די הוצאה מלאכה גרועה היא. צריך פה את כל הפירוט הזה, כי הוצאה זו מלאכה גרועה. די מה לי מוצאים מרשות היחיד לרשות הרבים, מה לי מוצאים מרשות היחיד לרשות היחיד. המלאכה מלאכה גרועה, כי ההלכות שלה הן לא ברורות, לא ברור מה ההבדל, אם אני מעביר מרשות היחיד לרשות היחיד, או מרשות היחיד לרשות הרבים. זו ממש פעולה דומה. מעביר מרשות לרשות. ולא אבל גם רינן הוצאה דעני מבעל הבית, ולא בעל הבית מעני. מכיוון שההבדלים בין מה מותר ומה אסור בתוך מלאכת הוצאה הם כל כך לא ברורים, אז כל פרט במלאכת הוצאה שכן יש בו חיוב, צריך להיות כתוב בפירוש. אתה לא יכול להגיד, טוב, אסור להוציא מהבית לרשות הרבים, אז תבין שגם אסור להכניס. או כל הווריאציות השונות שיש שם עם הידיים במשנה, כל פרט צריך להיות מודגש. ותדע, עכשיו שימו לב, מדעית צריך תרי קראי בהוצאה. כדי נפקלן ברש הזורק מויקלע מאבי, אז בגמרא בדף צדיו, זה אחת הגמרות שלומדים ממנה את הקשר שבין השבת לבין המשכן, אז הגמרא מביאה פסוק ללמד על מלאכת הוצאה מויקלע מאבי. ובסוף פרק עמא דאירו ונפקלן מקרא אחרינה. דדריש אל יצא איש ממקומו, אל יוציא. ואתם פירשתי, מה זה ואתם פירשתי אולי נספיק בהמשך, בכל אופן שיטת התרסות במסכת עירובין, שהפסוק בפרשת בשלח, מקווה שעוד נספיק לפתוח את זה היום, ואם לא אז שבוע הבא, את הפסוקים שם, שהם מאוד חשובים לענייננו, אל יצא איש ממקומו ביום השביעי, הוא אחד המקורות, והמקור, יותר מזה, הוא המקור המרכזי לפי שיטת התוספות, למלאכת הוצאה. בסדר? אתם יודעים, אפשר לראות כבר, תהפכו רגע את הדף, למקור מספר 10. מורים, זה התוספות במסכת עירובין שהוא שלח שם במילים המודגשות. ואחי משמע פשטה דקרא, שאל יצא בשבת עם כליו ללקוט את המן כדרך שעושים בחול. אל יצא יש במקומו ביום השביעי. הפשט, אומר תוספות, הפשט של הפסוק, שיש פה עזרה למלאכת הוצאה. שהאדם לא יצא עם הכלים שלו ללקוט את המן. אז איפה פה המלאכת הוצאה? שהוא מוציא כלים החוצה, ואחרי זה הוא מכניס את המן עם הכלים פנימה. עצם זה שהוא יוצא החוצה זה לא מלאכת הוצאה.
זה נלמד בהמשך שיש לזה, זה אחד המקורות גם לאיסור תחומין. למאן דאמר שתחומין דאורייתא, זה המקור לאיסור תחומין. אבל תוספות אומר, הפשט של הפסוק הזה שזה מלאכת הוצאה. אז יוצא שיש שני פסוקים בתורה שמהם חז"ל לומדים את מלאכת הוצאה. ויקלע עם מאבי, אל יצא איש ממקומו. למה צריך שני פסוקים? ואתם פירשתי והיינו משום דמלאכה גרועי, איץ צריך תרווי, אחד לעני ואחד לעשיר. אז לא רק המשנה מפרטת כל דבר, כי לא היית אוכל מאוד אחד מהשני, גם יש שני פסוקים. כל פסוק מלמד אותך פרט אחר. וכן בכל תולדות, שימו לב עוד דבר מעניין, בכל תולדות דאבות מלאכות, לא חייש אינן שיהיה במשכן אלא אבות בלבד. ובתולדות ההוצאה באינן שיהיה במשכן. כל תולדה שהגמרא כותבת בכל מקום במסכת שבת, לא כתוב איפה התולדה הזו הייתה במשכן. אבל התולדות של מלאכת הוצאה, הגמרא מחפשת איפה הם היו במשכן. דצנן והזורק, שתי גזוז דראות, זו כנגד זו, המושיט והזורק מזו לזו פטור. היו שתיים בדיוטה אחת, הזורק פטור מהמושיט חייב, שככה הייתה עבודת הלווים. וברש הזורק אינה מבאי, הזורק דל אדמות ברשות הרבים מנהלה, ודחק להשכחינו במשכן, עד דמסי כל דל אדמות ברשות הרבים מלאכת הגמיר אלה. בקיצור, הגמרא בכל המקומות, כל פרט במלאכת הוצאה, הוצאה, הכנסה, זריקה, העברה בתוך רשות הרבים, בלי להעביר מרשות לרשות, כל פרט, היא מחפשת מה המקור שלו. למה היא צריכה לחפש מה המקור שלו? כי באמת כל פרט הוא חידוש פה, כי כל העסק פה מחודש. מה מותר, מה אסור, מה כלול במלאכת הוצאה. אז הדגש של תוספות הדגיש שהוא למה ההוצאה זה מלאכה גרועה, זה חוסר הבהירות מה מותר ומה אסור. ולכן צריך לפרט כל פרט ופרט שהוא באמת אסור. תביא לי הוכחה שהוא באמת אסור, מפסוקים, מהמשקל. הרעיון הזה שהוצאה זה מלאכה גרועה הוא מופיע בעוד ראשונים בתחילת המסכת. נביא פה עוד שתי התייחסויות שלמה באמת היא מלאכה גרועה, ואלה לא התייחסויות סותרות, אם נחשוב על זה באמת התייחסויות שמשלימות אחת את השני. הרשב"א כותב, משום שהיא מלאכה גרועה, שאילו פינה מזווית לזווית מסע גדול, פטור. אדם מעביר מצד לצד של הבית איזה משהו מאוד רציני, פטור. והוציא קצת מיני מרשות לרשות חייב. אתה עושה איזה פיפס וזה יוצא החוצה, זה כבר אתה חייב. מה שאין כן בשאר כל המלאכות, שאינן אסורות, אלא מצד עצמן, באיזו רשות שתעשה. כאן נעשה איזו מלאכה שתלויה ברשות. אני עושה את אותה מלאכה, ואני עושה אותה פה זה מותר, אני עושה אותה שם זה אסור. בכל מלאכות שבת, אין דבר כזה. ההגדרה הכי ככה חדה לעניין הזה של מלאכה גרועה נמצאת באור זרוע, אחרי זה זה מופיע בעוד מקומות. וזה לא סותר את המקורות הקודמים, זה אדרבה אפשר לחבר עליהם גם את המקורות הקודמים. האור זרוע כותב, המוציא לקמן בפרק הזורק, באי הוצאה איך הכתיבה, ולא באי למילפה ממשכן, לא מספיק לגמרא באופן כללי להגיד זה היה במשכן, הם מחפשים פסוק ללמוד ממנו את מלאכת הוצאה, אף על גב דאבי במשכן, משום דמלאכה שאינה חשובה. כן, זה כמו שהרב סבתא דיבר בשיעור הכללי בתחילת שנה, לומדים את המלאכות מהמשכן. אבל במשכן גם שתו קפה בין לבין. לא? מסתומה, בהפסקת צהריים. קיצור, היו עשו הרבה דברים במשכן. כל דבר שעשו במשכן הוא מלאכה. ברור שמה שנלמד מהמשכן אלו מלאכות מרכזיות, כמו שלפי חלק מהראשונים זה מפורש בגמרא, שאח דאבה במשכן חשיבה, כך אליו. לא כל דבר שהיה במשכן חייבים. אז זה לא מספיק להגיד העבירו במשכן. מה זה העבירו? העבירו מעגלה, עשו... זה לא מספיק. צריך פסוק שזה עשו. למה? כי זה מלאכה שאינה חשובה. דמה מלאכה עשה שהוציא מרשות מעיקר החפץ ואז תנה מחפץ. כך פירש רבנו תם. שימו לב, זה האור זרוע אומר בשם רבנו תם, זאת אומרת שמה שתוספות הביא קודם לכן בשם רבנו תם, מלאכה גרועה, זה אמור, זה יכול גם להתפרש בהקשר של מה שהאור זרוע כאן מביא בשם רבנו תם. אז מה הנקודה? אין יצירה. מעולה. ופה צריך להבין, זו הנקודה המיוחדת שיש למלאכת הוצאה. ואני אומר, יותר ממלאכת הוצאה, גם כל הדברים שנמצאים בעולם של מלאכת הוצאה, כמו מה שנדבר אולי שבוע הבא, תחומים, במובן מסוים, גם, יש לזה קשר גם לכל האיסורים של מוקצה, שלפי חלק מהשיטות הם קשורים מאיזשהו דין דרבנן, שהוא אגב מלאכת הוצאה. מלאכת הוצאה, בניגוד לכל שאר המלאכות, היא לא מלאכה שבה יוצרים משהו. היסוד של כל מלאכות שבת, זה יצירה. אדם יוצר משהו חדש. מלאכת הוצאה, אין יצירה, מעיקר החפץ ואשת החפץ. ולכן זה באמת מפתיע שזה בכלל נחשב מלאכה בשבת. ולכן גם לא לגמרי ברור מה ההבדל אם אני מעביר משהו בתוך הבית מצד לצד מאוד גדול, או לוקח משהו קטן ויוצא איתו מטר החוצה.
או מה שהתוספות אמר, מה ההבדל אם אני מעביר מרשות היחיד לרשות היחיד, אם אני מעביר מרשות היחיד לרשות הרבים. מבחינה הטכנית קרה פה את אותה, את אותו דבר. באמת במובן מסוים מה שאמרתי בהתחלה, בתחילת הדברים, דווקא בגלל זה, בגלל שמלאכת הוצאה היא לא מלאכה שיש בה יצירה, העיסוק בה מבחינה למדנית, מי ש... כן, מה שאמרתי ששווה ללמוד בעיון, זה הדפים הראשונים של המסכת, הוא מרתק. כי בסוף ללמוד את המלאכות שבת, כשלומדים את העיסוק, את כל העיסוק של מלאכות שבת, אז יש את הנושא של הכללים של מלאכות שבת, שהוא מאוד מאוד מעניין. ובתוך מלאכות שבת אנחנו הרבה פעמים מוצאים את היסוד הזה של לחפש איפה המלאכה הזו יצירתית ולמה פה זה מותר ופה זה אסור לעשות את המלאכה הזו, את מלאכת דש, את מלאכת מאמר, את מלאכת בונה, פה רואים יצירה, פה אין יצירה. אז הנושא של היצירה כנושא כללי בתוך מלאכות שבת הוא נושא מאוד משמעותי וגם בכללים של מלאכות שבת. אבל כשיורדים להגדיר כל מלאכה ומלאכה, מה בדיוק ההגדרה שלה, מה בדיוק כלול בה, מה בדיוק לא כלול בה, יש הרבה פעמים הרגשה שזה מאוד טכני. זה מאוד מעניין, כי ההגדרה היא מאוד חשובה הרבה פעמים לכל מיני יישומים, הלכה למעשה, הנה, לומדים עכשיו הבונה, יש בניין בכלים או אין בניין בכלים? טוב, אחד אומר יש בניין בכלים, אחד אומר אין בניין בכלים, עכשיו צריך לסדר את כל הגמרות לפי זה, ועכשיו צריך להתחיל לדון על כל מיני מקרים מעשיים, יש בזה מלאכת בונה או אין בזה מלאכת בונה. אבל מה עומד מאחורי המחלוקים? יש בניין בכלים או אין בניין בכלים? כל מיני דברים מהסוג הזה. קשה, הרבה פעמים קשה למצוא איזושהי משמעות, וזה הרבה פעמים דברים שמאוד, כמעט אפשר לומר טכניים. איך להגדיר את הפעולה הזו? מהי בדיוק היצירה שיש במלאכה הזו? במילה מה נכנס ומה לא נכנס? במלאכת הוצאה, דווקא בגלל שהיא, זאת אומרת, מה שבסוף נותן את הנשמה למלאכה בכל המלאכות, זה העובדה שהם יצירה, ובזה זה משותף לכל המלאכות שיש בהם יצירה. ומה בדיוק ההגדרה של היצירה מהסוג הזה, לעומת היצירה מהסוג הזה, זה פרטנות, ופרטים מאוד טכניים. במלאכת הוצאה, דווקא בגלל שהיא לא יצירה, שאין בה באמת יצירה, אז זה מרתק לדון, אז מה באמת הנקודה פה? מה יש כאן? מה קורה כשאני מכניס? מה קורה כשאני מוציא? מה קורה כשאני מעביר דל אדמות ברשות הרבים? זה אותו דבר כמו להוציא מרשות הרשות, או שזה דבר אחר לגמרי. והלמדנות שם היא מאוד דקה, זאת אומרת להגדיר בדיוק מה הנקודה בכל פעולה ופעולה, ולכן אני אומר, זה יכול גם להתקשר למה שעכשיו אנחנו ננסה באמת להבין מה העניין הגדול במלאכת הוצאה, למה זה כל כך, למה בסופו של דבר זה מלאכה. נראה עוד מעט שאפילו במובן מסוים, אולי אפילו מתייחסים לזה כמלאכה חמורה ביותר, כמו שעוד רגע נראה. בסדר? אז עד כאן זה דברי פתיחה. מישהו פה רוצה? טוב. לעניין הזה שהוצאה זה לא מלאכה, במובן הזה שזה לא יצירה, יש הרבה השלכות הלכתיות גם כן, לא המון, אבל יש כמה השלכות הלכתיות, נעבור עליהן בקצרה, אני אומר במקור מספר 5, אני אומר בעל פה, מי שלמד את הדינים של מעשה שבת, עסקנו בזה, מעשה שבת, אמירה לנוכרי, יש שיטה של רבנו יונה, שמביאים אותה כמה מתלמידה ותלמידי תלמידה, הרשב"א, הריטב"א ועוד, ויובא גם כשיטה לא לגמרי הלכה למעשה, אבל מצרפים אותה הלכה למעשה, שכל מיני דינים שקשורים למעשה שבת ולאמירה לנוכרי, לא נאמרו במלאכת הוצאה. למה הם לא נאמרו במלאכת הוצאה? בדבר שאין מתחדש שום תיקון, אלא הבאה ממקום למקום, בזה התירו אמירה לאקום ואפילו במלאכה של תורה. וזה מסבירים כמה גמרות, יש גמרה בעירובין, שהתירו לומר לגוי, להביא מים חמים בשביל תינוק, בשביל ברית מילה, ואז מזה דני, הראשונים, יש מחלוקת גדולה בראשונים, מה בדיוק, איזה אמירה לנוכרי לצורך מצווה, מתי זה מותר, מתי זה אסור. יש שיטה שלמה בראשונים, שיש פה היתר מיוחד באיסורי דאורייתא, היתר מיוחד דווקא במלאכת הוצאה. כי במלאכת הוצאה אין יצירה. אז הגוי לא באמת מייצר עבורך משהו, רק עושה איזושהי פעולה. פעולה כל עוד הגוי עושה אותה, זה לא נורא. אותו דבר במעשה שבת גם יש שיטה כזו, שאם גוי מעביר, אם יהודי מביא לך חפץ מרשות לרשות, בלי שהוא מייצר חפץ חדש, עושה איזושהי פעולה שמשנה את החפץ, אז אין בזה דין מעשה שבת, כי הוא לא יצר כאן משהו, אין פה איזשהו תוצר של מעשה שבת. יש דבר נוסף, שהוא יוביל אותנו גם לפתוח את התנ"ך, הירושלמי לומד את מלאכת הוצאה מפסוק בירמיה, עוד רגע נראה את ההקשר שלו, מניין שהוצאה קרויה מלאכה,
איפה כתוב בפירוש המילה מלאכה לגבי הוצאה? רבי חזקיה בשם רבי יחא שמע כולהון מן הדין קראיה, לא תוציאו מסע מבתיכם ביום השבת, וכל מלאכה לא תעשו. עכשיו תראו דבר נפלא, וזה כשנלמד בעזרת השם בהמשך השנה יחסים בין שבת ליום טוב, אז צריך לחזור לנקודה הזו. יש גמרא במסכת ביצה, שזה שאלה שם למסקנה מה בדיוק אתה, ועל הגמרא אומרת, וככה אנחנו פוסקים להלכה, ששיטת בית הלל היא שיש עירוב והוצאה לשבת, אבל אין עירוב והוצאה ליום טוב. ביום טוב אין דיני הוצאה מרשות לרשות. תחומין, אנחנו פוסקים שיש, יש איסור תחומין, אבל אין דיני הוצאה, איסורי הוצאה מרשות לרשות. תלוי שם בסוגיית הגמרא מה הסיבה, אבל תראו מה שאני ציטטתי, וזה נמצא בתוך השקל הבדר שם בגמרא. אז הגמרא אומרת ככה, מר סבר, זה הסבר שם של האמוראים, מה מחלוקת בית שמאי בית הלל. מר סבר עירוב הוצאה לשבת ועירוב הוצאה ליום טוב, ומר סבר עירוב הוצאה לשבת, ואין עירוב הוצאה ליום טוב. כדכתיב, ולא תוציאו מסע מבתיכם ביום השבת, בשבת אין, ביום טוב לא. אז בעצם משתמשים פה בפסוק שהירושלמי הביא, שבו כתוב בפירוש שהוצאה, מדגישים שאסור לעשות את זה בשבת. התוספות ראש, באותו מקום שבו כל בעלי התוספות הראשונים דיברו על העניין של הוצאה מלאכה גרועה בתחילת מסכת שבת. זו אחת הראיות שלו לזה שהוצאה זה מלאכה גרועה. תוספות ראש כותב, ותידה זה מלאכה גרועה היא, מביא את כל הראיות של הראשונים, שצריך פסוקים לתולדות, ויש כמה פסוקים לכל פרט וכו'. ועוד אמרינן בפרקם עד יום טוב, ועירוב ההוצאה לשבת, ואין עירוב ההוצאה ליום טוב. והיינו טעמה משום דעינה חשובה מלאכה. וביום טוב כתיב לא תעשה מלאכה. ביום טוב רק כתוב לא לעשות מלאכה, הוצאה זה לא מלאכה. בשבת יש פסוקים מיוחדים שלמדנו מהם שאסור להוציא, וזה לא רק לאו, כמובן להלכה זה גם מלאכה. אבל בעצם התוספות ראש אומר, הנחת המוצא היא שהוצאה זה לא מלאכה. התחדש בשבת שבשבת הוצאה זה מלאכה. אבל ביום טוב זה לא התחדש, כמו שרואים בגמרא במסכת ביצה. למה צריך לחדש באופן מיוחד שהוצאה זה מלאכה כל המלאכות? אין לנו פסוקים על כל מלאכה ומלאכה. כי זו באמת לא מלאכה, כי זו מלאכה גרועה. והתחדש בשבת שזו מלאכה. אה, מקור אחר אבל אומר, נחסו דווקא לעשו עוד מלאכה, זאת אומרת, קודש ויקלע מאבי. זאת אומרת שממש, אומרים, אל תעשו מלאכה, מה אני לא עושה, לא מביא. נכון. אז ברור שהירושלמי והגמרא הזו בביצה לא בונים על הפסוק שהגמרא מביאה בדף צדיבה. נכון, באמת יש כמה, יש כמה פסוקים בסופו של דבר שמהם לומדים מלאכת הוצאה. תוספות באמת נוקט שהפסוק שהגמרא הביאה בעירובין הוא המרכזי, הפסוק שלומדים בפרשת בשלח, וגם הוא אפשר שם גם כן לא כתוב מלאכה. אבל הנה חינמי, זה לא מוחלט וזה לא פשוט, ויכול להיות שזה גם מחלוקת סוגיות. באמת גם הלכה למעשה יכול להיות שהטעם שבגללו מלאכת הוצאה לא נאסרה ביום טוב הוא טעם אחר. זה קשור לטעם של מתוך, בעזרת השם כשנגיע לכל הדין של אוכל נפש ביום טוב, כשנעסק קצת בענייני יום טוב, אז נוכל לחזור לזה. אבל מה שחשוב לי, שתוספות ראש ראה את זה כעוד לפחות גמרא, גם אם זה לא גמרא מוסכמת, אבל רואים פה בגמרא את היסוד הזה שההוצאה זה בכלל מלאכה. אז אם נסכם את כל מה שיש לנו, יוצאת פה תמונה מאוד מפתיעה. הוצאה זו מלאכה גרועה, אולי זה אפילו בכלל לא מלאכה, אין בה שום ממד יצירתי, בגלל זה יש את כל הפירוט וצריך את כל הפסוקים, את כל האבות, תולדות, כל העסק, כל מה שהתוספות האלו. מצד שני, פותחים איתה את המסכת, אז שאלה, אם רוצים להסתפק באמירה שבאמת פותחים איתה את המסכת, בגלל שהיא מלאכה גרועה, טוב, אולי היית חושב שאין בכלל מלאכה כזה, אז מחדשים לך שגם זה מלאכה. פותחים איתה את המסכת, והיא גם תופסת נפח כל כך גדול, היא גם ביום יום היא דבר ההווה, כמו שתוספות אומרים. ובאמת, כשפותחים את התורה ואת הנביאים ואת הכתובים, וזה מה שנעשה עכשיו, רואים שבניגוד למה שאפשר לפרש את מה שיוצא פה מהראשונים, שהוצאה באמת זה לא כזה חשוב, הוצאה זה משהו צדדי, ואנחנו נשאר בשאלה, טוב, אם זה לא כזה רציני, ואם זה כל כך צדדי, וזה לא, אז למה באמת זה כן מלאכה? למה באמת כן חייבים על זה חטאת וסקילה? זה לא לאו של כמו איסור תחומין, בסופו של דבר זה כן מלאכה בשבת. צריך להבין למה זה כן מלאכה. אבל כשמסתכלים בפסוקים, רואים שמלאכה, שהוצאה זה לא סתם מלאכה גרועה, אלא למרות שמלאכה גרועה היא מלאכה מאוד מאוד מרכזית. ומהפסוקים באמת אפשר לנסות לחשוב למה היא מרכזית.
בעצם זה שתוספות אמר שזו מלאכה גרועה ולכן צריך כל כך הרבה פסוקים בשביל ללמוד כל פרט, זה כבר מלמד אותנו שהרבה פסוקים באמת עוסקים במלאכת הוצאה, אחרת לא היו מצליחים למצוא פסוקים למלאכת הוצאה. על מלאכת מאמר וחורש וצד, חורש דווקא כן, אבל על רוב המלאכות אין פסוקים. ודווקא על הוצאה יש פסוקים, זאת אומרת כשאני אעיין בפשט הפסוקים, בפשט הכתובים, אני דווקא אמצא התייחסות מרובה למלאכת הוצאה. כשהתורה תבוא ותדבר איתי על השבת, מלאכת הוצאה כן תעמוד במרכז. וזה כמובן יחייב לשאול מה המשמעות של זה, למה דווקא מלאכת הוצאה נמצאת. אז בואו נראה ככה, נעבור ביחד לפסוקים פחות מוכרים, נתחיל דווקא מהנביאים ומהכתובים, שם זה יותר חד, בשבוע הבא יותר נעיין דרך הפסוקים בתורה בפרשת בשלח. תפתחו מה שיש לנו כאן אחרי מקום מספר 8, את הפסוקים בירמיה, בפרק י' ז', ואחרי זה נראה גם את הפסוקים בנחמיה. הפסוקים בירמיה, בתוכם נמצא הפסוק שהבאנו קודם שהירושלמי הביא. אז אומר ירמיה כך, פרק י' ז', פסוק י' ט'. כה אמר אדוני אליי, הלוך ועמדת בשער בני העם. שימו לב איפה הוא עומד. בסדר? נשתמש בזה עוד. הלוך ועמדת בשער בני העם אשר יבואו בו מלכי יהודה. ואשר יצאו בו, אז זה מקום של כניסה ויציאה, ובכל שערי ירושלים. ואמרת עליהם שימו דבר אדוני מלכי יהודה וכל יהודה וכל יושבי ירושלים הבאים בשערים האלה. כה אמר אדוני, ישמרו בנפשותיכם ואל תשאו מסע ביום השבת והבאתם בשערי ירושלים. ולא תוציאו מסע מבתיכם ביום השבת, וכל מלאכה לא תעשו. וקידשתם את יום השבת כאשר ציוויתי את אבותיכם. ולא שמעו ולא יטו את נזנם ויקשו את עורפם לבלתי שמול ובלתי קחת מוסר. והיה. אם שמוע תשמעו אלי לאום אדוני לבלתי הביא מסע בשערי העיר הזאת ביום השבת, ולקדש את יום השבת לבלתי עשות בו כל מלאכה, תראו איך ההוצאה, ההכנסה, הבאת מסע ביום השבת, היא הדרך לקדש את יום השבת. היא הדרך לא לעשות בו כל מלאכה. אז אם הם ישמרו על הכניסה והיציאה בשערי ירושלים ביום השבת, אז ובאו בשערי העיר הזאת מלאכים ושרים יושבים על כיסא דוד, רוכבים ברכב ובסוסים, הם ושריהם איש יהודה ביושבי ירושלים, וישבה העיר הזאת לעולם. אז הכניסה והיציאה של המלאכים והשרים, השלטון בירושלים היהודי יהיה יציב. ובאו מערי יהודה ומסביבות ירושלים, מארץ בנימין ומן השפלה ומן ההר ומן הנגב, מביאים עולה וזבח ומנחה לבונה ומביאי תודה בית אדוני. אז גם מסביב כל האנשים יוכלו להיכנס ולצאת בשערי ירושלים. ואם לא תשמעו אליי לקדש את יום השבת, ולבלתי שאת מסע ובוא בשערי ירושלים ביום השבת, והצעתי אש בשעריה, ואכילה ארמונות ירושלים ולא תכבה. דווקא כל הפסוקים מעידים שזה לא מלאכה. כן, זה כאילו מלאכה. למה? אל תיסעו מסע, ואל תעשו מלאכה. טוב, אבל קודם כל, ברור שהירושלמי לא פירש כך, נכון? וגם, אם נשאל מה הנושא של הפסוקים, על מה הפסוקים מזהירים? הם מזהירים על למדת מלאכות, או שהם מזהירים על הבאת מסע ביום השבת בשערי ירושלים והוצאה מהבית? על מה הם מזהירים? לא מזהירים על מלאכות אחרות. בוא נאמר ככה, זה נכון שמבחינה לשונית היה אפשר לפרש שהמלאכה היא כאילו נפרדת, אבל בסופו של דבר מה שעולה כאן מהפסוקים זה שהחילול שבת שעליו ירמיה מטריע שבגללו השבת מחוללת, זה העובדה שהם כן עושים מסע ביום השבת, והוא מבטיח להם שאם הם לא יעשו מסע ביום השבת, וממילא השבת תהיה קדושה ושמורה, אז יהיה את כל התוצאות של כן, ייכנסו כמו שצריך וכו', והשערים יישארו תקינים. זה אומר שאתה פרוש. ביום הבתים לא תעשה מלאכה, ולכן שם באמת אין דין היוצא. נכון. אז באמת ירמיהו מדגיש פה שני עקרונות של שבת. יש את עיקרון שלא תעשה מלאכה, שהוא משותף לשבת ויום השבת, ויש עוד עיקרון שלא תעשה מסע ביום השבת. בסדר, אבל האם יש פה בפסוקים עיסוק במלאכות אחרות? מלאכה לא תעשו. זה הפשט של הפסוקים? כן, אם הוא מדבר על בלשון של התורה. אז על מה הוא בא להזהיר אותם? מה הבעיה שלו איתם? הוא בא להזהיר אותם על דברים אחרים? אז אני שואל, האם הבעיה היא שהם בונים בשבת? כן, זה מה שכתוב פה? זה שווה לשני אספקטים שלה, גם באספקט ההוצאה וגם באספקט המלאכות.
הוא מאוד מדגיש את ההוצאה, כי זה משהו שמפרד. מדגיש את ההוצאה, אבל מלאכה הוא מזכיר את זה בפעם. לא, ברור שהמלאכה מוזכרת כאן. אבל אין ספק שההוצאה מודגשת, ושגם כל השכר ועונש כאן הם סביב העניין של ההוצאה ושל העמידה בשערים, ולא סתם הוא עומד בשערים, נכון? אז די ברור שהבעיה שם הייתה סביב ההוצאה, אז למה מוזכרות כאן שער המלאכות? נכון, המלך אבל הוא גם, הוא זה שאמור להיות מסוגל לעבור בשער, כן? המלך עובר בשער שלו, אבל כשיחריבו את השערים, ויש, אז המלך לא יוכל לעבור בשער, נכון? הרי זה השכר. ובאו בשערי העיר הזאת מלכים ושרים, למה הם יבואו בשערי העיר הזאת? ולמה באו מכל סביבות, ייכנסו דרך השערים להביא, תודה, כי בשערים הם שמרו על שמירת השבת שתלויה בשערים, תלויה במעברים. טוב, יפה. יפה, אנחנו נשתמש מה שאתה אומר שבוע הבא, אז נזכור את זה. יכול להיות גם שאפשר ללמוד כאן איזושהי אמירה שעל ידי זה שהם לא שומרים על מלאכת הוצאה, אז באמת זה פורץ במובן מסוים את כל המלאכות. אולי חוסר השמירה על מלאכת הוצאה זה משהו שבסופו של דבר בגללו השבת בכללותה מתערערת, כי זה משליך גם על מלאכות אחרות. יכול להיות שזה גם יכול להסביר פה את השילוב הזה של המלאכה וההוצאה. מכל מקום, מה שברור שרואים פה בפסוקים בירמיה, שהנושא של ההוצאה הוא נושא מרכזי. וזה שהוצאה זה מלאכה, וזה מלאכה שצריך להקפיד עליה, וזה מלאכה אולי שגם קשה להקפיד עליה, אבל קריטי מצד שני להקפיד עליה, זה כבר כתוב בירמיה באמת, בפירוש, זה הנושא. זה לא איזה דרשה מאוחרת של חז"ל, עוד איזה פרט שלמדו, כמו כל שיש הרבה הרבה פרטים, אז בסדר, חז"ל דרשו הרבה פרטים של מלאכות. כאן יש התייחסות מפורש לעניין של הוצאה, וגם, וזה נסיים, תראו בנחמיה פרק ג' יש גם דבר דומה, שם גם אפשר לראות איזושהי פרשנות מסוימת למה הבעיה באמת שיש במלאכת הוצאה, לפחות בהקשר שם. אז בנחמיה פרק ג' יש הרבה, בסוף ספר נחמיה יש, בכלל בספרים עזרא נחמיה, התמודדויות עם כל מיני בעיות הלכתיות של העם, של עולי בית שני, וממש בסוף ספר נחמיה, כתוב כך, בפרק, פסוק י' ד', זה בעצם הפרשייה אחת לפני האחרונה בספר. זוכרה לי אלוהי על זאת, ועל תמח חסדי אשר עשיתי בבית אלוהי ובמשמרה. בימים ההם ראיתי ביהודה דורכים כיתות בשבת, ומביאים הערמות ועומסים על החמורים ואפיין ענבים ותנים וכל מסע, ומביאים ירושלים ביום השבת, והעיד ביום מכרם ציד, והצורים ישבו בה, מביאים דג וכל מכר. תזכרו את הצורים האלה, נדבר עליהם שבוע הבא. ומוכרים בשבת לבני יהודה בירושלים. ועריבה את חורי יהודה ואמרה להם, מה הדבר הרע הזה אשר אתם עושים ומחללים את יום השבת? הלוך עשו אבותיכם. בסוגריים, מי אלה אבותיכם? אולי זה אבותיכם של ירמיהו, כי הרי כתוב בהמשך, ויבא אלוהינו עלינו את כל הרעה הזאת ועל העיר הזאת. התקיימה הנבואה של ירמיה, שנחרבה העיר. ואתם מוסיפים חרון על ישראל לחלל את השבת. והיא כאשר צללו שערי ירושלים לפני השבת, ואומרה, ויסגרו הדלתות, ואומרה אשר לא יפתחו מדחר השבת. ומנערה ימדתי על השערים, לא יבוא מסע ביום השבת. זה ממש המילים של ירמיה. ואלינו הרוכלים ומוכרי כל ממכר מחוץ ירושלים פעם ושתיים, והעידה בהם ואומרה אליהם, מדוע אתם לנים נגד החומה? מה, אתם חושבים שנפתח פה? מתי הם חשבו שיפתחו? לא, אל תדאגו, לא יפתחו, אין לכם מה לחפש פה. אם תשנו, אם תמשיכו לישון פה, יד ישלח בכם. מן העת ההיא לא באו בשבת. ואומרה ללוויים אשר יהיו מטהרים ובאים שומרים השערים לקדש את יום השבת. גם זאת צוחה לאלוהי וחוס עליי קרוב חסדך. אז רואים פה שוב איך העניין הזה של השמירה על השערים. הוא השמירה על קדושת יום השבת, וזו איזושהי התמודדות מרכזית שיש באותה תקופה, אבל כאן גם אנחנו רואים איזושהי פרשנות. מה הבעיה במעבר של השערים? מה מתרחש? מסחר. זה לא היה כתוב בפירוש בירמיה, אבל העניין של המסחר זה דבר מאוד חשוב, זה יכול להיות קשור עם מה שעמיתי אמר קודם לשלטון. אנחנו נגיע מפה לפרשת בשלח, שנתחיל להן בה גם בפעם הבאה, ונראה שגם שם אפשר לראות את האלמנט הזה של המסחר, לחשוב מה המשמעות שלו. בדרך כלל שואלים מסחר בשבת, שוב, זה לא, אין איסור בתורה של מסחר בשבת, זה איזשהו איסור דרבנן, כביכול צדדי, גזרה
שם האדם יכתוב, כך כתוב בגמרא במסכת ביצה. זה מה שהרמב"ן מביא כדוגמה קלאסית לזה שאפשר לעשות בשבת בלי לעבור למקום. נכון, ואפשר להגיע לשם, נכון, אפשר להגיע למקום הזה של השביתה ממלאכה. אנחנו ננסה לחשוב על המשמעות של הדבר הזה ולחזור גם לעצם מלאכת הוצאה, גם בלי ההקשר של מסחר, אבל מסחר זה בהחלט אחד המשמעויות, כאילו של הצד החילול שיש במלאכת הוצאה. ובאמת שוב, כאילו המלאכה היא לא בעצם הפעולה של הוצאה לפי זה, אלא במה שמתרחש על ידי ההוצאה, אבל נראה שיש לזה כמה צדדים. מכל מקום, מה שאני מסכם, ראינו מצד אחד את המקום המרכזי שמלאכת הוצאה תופסת במסכת שבת, בין בכמות, בין באיכות, המשנה הראשונה וכו'. ראינו את הבעיה שזו מלאכה גרועה, יש השלכות הלכתיות לכך שזו מלאכה גרועה, שבאנו שתיים מהם מהריטב"א ומהתוספות ראש. מצד שני, כנראה למרות שזו מלאכה גרועה, יש בה איזושהי ייחודיות, יש בה איזושהי מרכזיות וצריך לעמוד עליה, ורואים שגם בנביאים וגם בכתובים, שבוע הבא נראה שגם בתורה, זה נושא, מלאכת הוצאה זה נושא, וזה נושא שצריך להבין ולהתעורר מה באמת הנקודה או הנקודות שיש סביבו, וזה נראה בפעם או בפעמים הבאות. אבל לא זה באמת אחד מהנקודות, כאילו שאנשים באמת עוברים על הרצאה, זאת אומרת שאנשים כנען בונים לדברים אחרים, אנשים לא כל כך עוברים, אתה לא כל כך, הנביאים לא מזהרים את זה, מזהרים בעיקר, נכון, זה כנראה מלאכות. נכון, אני רק אומר, רואים שהם הבינו את זה כדבר קריטי, זה לא איזה פרט, אלא בגלל שעוברים מלאכת הוצאה, יום השבת מתחלל, ולכן בזה הכל תלוי. בסדר?